באתי להקים את אוהדי מכבי. איפה אימא? זוז ילד. כמה זמן אימא אוהדת מכבי? 3 שנים. בוא נה, אימא מבינה, אימא שרון פרי. מזל טוב, לילד שלך. תודה כפר, אחלה ילד, אוהד הפועל. אתם רואים אוהדי מכבי שרופים? אני רואה אוהדי הצלחות. אין, אני אומר לך, מכבי השנה זה לא אותה קבוצה. סתום, אחי, אפילו דה ברוינה חזר בתשובה. גול! יש! רק מכבי, אופמן. מי השחקן אהוב עליך? אבי נימני. בלקמן. אוהד מספר אחת. הוא מספר אחת, מה? יש חמורך בפופ, מתנקה. בלומי זה הכי טוב בעולם! לא היית בטדי. דובי לא הבית של הדובי. הוא כן, הוא כן. אתה לא שחקן כדורגל? מי אתה מזכיר לי? אבינים לי, מה הוא עושה? עצילי לא חרמן. כמה זמן אתה אוהד מכבי? 25 שנה. מאז שברחת מהגטו. האם מדובר באוהד מספר אחת של מכבי או בניון אחרי מימונה? קנתי לך את המדיח, אתה לא זוכר? שבע בבוקר באתי לך. תראו פרשה אחת מה עשתה לי על גולן. מה אתה אומר? אתה מאמין בשחקנים של מכבי? אני מאמין בשחקנים. תלכו אליפות וברוך השם. ברוך השם. סוף שנה חוזרים לאנאפה. ערפל! ערפל, תקן לו, אתה לא רואה את ערפל! איזה עונות! תשתחבו! קיבל פנור זקן, נראה לוי. אוהד מכבי כמה שנים? מגיל 6. אתה צהוב בדם? צהוב בדם. גם בשם? נכון. הנה השלישי! יש! יש אליפות! לא בטוח!